אנדילה, תעשה לנו קולות. אנדילה, תעשה לנו קולות. אנדילה, אנדי, אנדי, מי זה הפרצוף היפה הזה? מי זה החמוד הזה שמחייך כל הזמן? מי זה? זה אנדי החמוד. זה אנדי החמוד? מאיפה הקול הזה מגיע? זה הקול של אנדי אוהב, נכון? כן, שומעים את הקול הזה ומחייך. נכון אנדי? אנדילה, אנדילה. איזה ילד חמוד אתה. כזה מתוק, מתוק. היי. כזה חמוד, איזה פנים מתוקות. פנים מתוקות יש לך. בטח.